שלום, את השיחה הזאת אני רוצה לפתוח במשפט שלא הצלחתי להוציא מהראש. מי שאמרה לי אותו היא רוני וייסמן, שנמצאת בצידו האחר של המיקרופון. אהלן רוני. היי שי. אמרת לי שרוב האנשים לא באמת רוצים להבריא. הם רוצים שמישהו יבריא אותם. הם יעדיפו כדור, ניתוח, אינפוזיה, הכל רק שלא יצטרכו לשנות את החיים שלהם. איך אמרת לי בשיחת ההכנה? הרבה יותר קל לשים את היד לאינפוזיה שמטפטפת לגוף תרופה, מאשר לעשות רבע שעה של תרגול כל יום. זאת אמירה מאוד יוצאת דופן. תסבירי לי אותה רגע. במפתח החיים, שיטת הריפוי שהשורשים שלה במרכז הגדול ביותר לריפוי ללא תרופות בסין. אנחנו בעצם יוצרים את הריפוי באמצעות תרגול, שהוא כולל סדרות מיוחדות שכוללות סוג של פסי קול שעובדים דרך תנועה, נשימה ותודעה, עובדות גם על התת מודע ולמעשה מוכיחות שאפשר להירפא ושזה מרפא. ומה שקורה הרבה פעמים שאני נוכחתי במהלך החיים, קודם כל עצם זה שפגשתי הרבה מאוד אנשים בסדנאות שלי לאורך השנים, הראו לי שגם אנשים במצבים מאוד קשים וגם אחרים שרואים שזה עובד בתרגילים פשוטים שאני מראה, לא תמיד עולים על העגלה. ויתרה מזה, גם אנשים שעשו את התהליך הזה, החלימו, ראו את השינוי המדהים שזה הביא לחיים שלהם, היה להם קשה מאוד להחזיק את הריפוי, את ההתמדה לאורך הזמן, גם במצבי קיצון, אז גם, וראינו גם את התוצאות. אז פשוט יותר קל להם שמישהו עושה את זה עבורם, מאשר שהם יצטרכו ממש לעשות את זה בעצמם. כן. טוב, תכף נרחיב לזה, אבל למי שלא מכיר, רוני וייסמן היא מאסטר לצ'יקונג. אולי אתם מכירים את המילה הזאת ואולי לא, ואז תכף תכירו. היא מפתחת את שיטת מפתח החיים, והיא מלווה כבר יותר מ-20 שנה אנשים שמתמודדים עם מחלה, עם משבר, עם רצון עמוק להשתנות. אני מגיע לשיחה הזאת פתוח, לפעמים סקפטי, עם הרבה שאלות. אני לא רוצה רק, רוני, להבין רק את השיטה שלך, אני רוצה להבין איך היא נולדה אצלך. אנחנו נדבר היום על פחד, על איזון, ועל ילדה אחת שמנסה כל החיים להבין איך לא מאבדים את הקרקע מתחת לרגליים. אני שי גל, אני עיתונאי ובמאי, אני שמח להתארח ולארח כאן בשרשרת הריפוי, ערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555, את רוני וייסמן. ורוני, אני רוצה להתחיל במה שנגענו בו ממילה בהתמסרות, כי אני חושב שזה לב העולם שלך, וכשאמרת לי את המשפט הזה שלפעמים יותר קל לעבור אפילו כימותרפיה מאשר לתרגל רבע שעה ביום, חשבתי בהתחלה שזה קיצוני, אבל ככל שחשבתי עליו הבנתי שאולי בכלל את לא מדברת על רפואה. אולי את מדברת גם על החיים, הרי גם בזוגיות, גם בקריירה, גם בהורות, הרבה פעמים אנחנו רוצים שהמצב ישתנה, אבל לא באמת מוכנים לשנות את עצמנו. כן, נכון. התמסרות זה משהו שבכל מקום שאנחנו רוצים להגיע, אני אומרת להוציא את הוורסיה הטובה ביותר שלנו, זה מצריך עבודה. אני כל בוקר שאני קמה, אני עושה את הדברים שאני מאמינה ושלמדתי עם השנים, שעוזרים לי להיות במקום הכי טוב שלי. וזה אומר שאני קמה כל בוקר, אני מתרגלת סדרה מתוך מפתח החיים, אני עושה כתיבה, מדיטציה, אני יוצאת לשחייה. כן, זה נכון מה שאתה אומר. אז בעצם, ואיפה את רואה את הקושי אצל מטופלים שלך? התמדה. גם להתמסר. בדרך כלל מי שכבר מגיע אליי כבר התמסר, כבר הוא בנקודה של אמונה והתמסרות. אבל העניין אחר כך זה גם תוך כדי התהליך זה להכניס ולהטמיע את זה בחיים. וזה חלק מהכלים שאני נותנת בקורס מפתח החיים, וגם לאחר מכן להמשיך ולתרגל יום אחרי יום, שנה אחרי שנה. את הדבר הזה. תראי, באנו לדבר על טיפול ועל המסע שלך, שמתחיל אולי בנסיעה אחת משנת חיים לסין, אבל יכול להיות שהמסע הזה מתחיל הרבה קודם. הוא מתחיל בזיכרון ילדות אחד, שאת כותבת עליו בספר חדש שייצא בקרוב, שכשקראתי אותו אפשר ממש להרגיש את הדמעות נוזלות על המקלדת. ואת כותבת ככה: בערב מצאו את אבא רץ עירום בפרדסים, הייתי בהלם, לא הבנתי מאיפה זה בא, ברגע אחד הרגשתי כאילו איבדתי אותו, ברגע אחד התערער האיזון של חיי. מאותו יום התחילה תקופה ארוכה של אשפוזים חוזרים ונשנים שנמשכה 20 שנה, במהלך השנים עברתי איתו ברוב בתי החולים הפסיכיאטריים באזור המרכז, התביישתי, אבא שלי היה חולה נפש, עד גיל 19 הסתירו את זה ממני. תקחי אותי רגע שוב לילדה הזאתי.
וואו, דמעות. גיל 19 אני כבר לא באמת ילדה, ביום שזה קורה אני כבר קצינה, אני תופסת את עצמי כאישה מאוד גדולה וחזקה, ואז פתאום בוקר אחד הוא בא לקחת אותי שבת לסבתא שלי, לאמא שלו, הוא בא לאסוף אותי, ואני עוד לא 100% מוכנה, ואני אומרת לו תכין לי קפה, תעשה לי טובה, ואני רואה שכזה זה לא עובד, הוא לא מצליח. וזה נראה לי קצת מוזר, אבל בסוף אנחנו יוצאים מהבית ואנחנו נוסעים, ופתאום בדרך הוא מתחיל לעשות צורות עם הידיים ולהשמיע קולות מוזרים, ואבא שלי היה אדם מקסים, מהנדס וחכם ושקט, ואני לא מבינה מה הולך, וזה נורא מבהיל. ואז באיזשהו מקום